ככה. אז אנחנו נמצאים כאן בעולם העשייה, שבו אנחנו חווים את אשליית הנפרדות, שכל אדם חווה את עצמו בתור אינדיבידואל בחוויה של אני. זאת אומרת, אתה לדוגמה אומר שאתה לב, אתה מספר על החוויה האישית שלך בתוך העולם של העשייה, מה שנקרא כאן בעולם החיים, וזה המקום שבו אנחנו חווים את ההוויה, המקום שאנחנו שותפים לחוויית החיים. ההתחלה שלנו, ומאיפה שאנחנו מצטמצמים, נמצאת כאן, בנקודה הראשונה שממנה מתחילה הבריאה, והיא שלב שהיינו בו במצב שלא היינו, אין. זאת אומרת, לפני שהבריאה התחילה היינו באין, האין הזה מתחיל להתגלם לתוך עולם ההוויה. הדבר הזה שרואים כאן נקרא מרכבה. בהבנה הפשוטה אפשר להבין את זה בשלב הראשוני של החיים, שבו אנחנו מתחילים להבין זכר ונקבה, זה הסמלים האלה של משולש עליון שזה זכר, משולש תחתון שזה נקבה. השלב הזה שאנחנו מתעברים לתוכו, כאשר אנחנו מתעברים לתוך הרחם, שזה הרצון העליון בהבנה מסוימת. לפני השלב הזה אנחנו נהיים במצב שאין סוף אור ושפע, השלב הזה עדיין קיים לפני כל הגדרה, והוא מתחיל לרדת במה שנקרא כוחות האלוהים. החלק העליון הזה הוא מחוצה לנו, או בהבנה מסוימת הוא פנימה ומעלה. זאת אומרת, יש רצון עליון, זה הרצון האלוהי הטהור, שמספק עונג. ברמה הזאת שאנחנו מגיעים, הן בתרגולים רוחניים, הן במדיטציה, הן בהתבוננות פנימית, אנחנו מבינים שהכל זורם מתוך הרצון העליון הראשוני, ממנו מתחילה תנועה של אור ושפע, לא מצומצם, חוכמה בלתי מוגבלת. בקבלה יש לספרה הזאת כמה שמות. אחד היא האבא או אב, השנייה היא בן, כי היא נולדת אהיה אשר אהיה. והצד הזה, יש שני צדדים לדבר הזה. הצד הזה הוא הצד הזכרי, הצד הזה, או הצד השני, הוא הצד הנגבי המקבל. משלב החוכמה, המערכת הזאת עוברת תהליך של עיבוד רעיון, ומגיעה לשלב של הבנה. השלב הזה של ההבנה נקרא בינה. פה אנחנו יכולים להסביר את הדברים. עכשיו, השילוב של שני הדברים האלה, על ידי משלים או הסברים, מתיישב על דעת האדם, שנקרא כתר פנימי. זה הכתר העליון של הבורא, וזה הכתר הפנימי שלנו, הידע של החיים, הידע החי, שאנחנו כבר התיישב לנו החוכמה והבינה על הדעת, ויש לנו מודעות פנימית. פה מתבצעת בראש של האדם המחשבה וכל התהליכים. הספרה הזאת לרוב לא נחשבת, היא אמורה להיות בהוויה הכי גבוהה שלנו, הדבר של
הרצון העליון, שזה האור האינסופי, אמור להיות הרצון של בן האדם. זאת אומרת, ברגע שאנחנו מבינים שאנחנו המשכיות של האור האינסופי הזה, שדרך צמצום מקיים את כל אשליית העולם הזה, בהבנה שכך זה הדבר, גם אם אנחנו עדיין לא מבינים את זה לחלוטין, אנחנו מתחילים להבין, אז זה מגיע למודעות פנימית, שאנחנו אחד בשלב הזה. עדיין אנחנו יכולים לקרוא לזה אנו. זאת אומרת, אתה לא אינדיבידואל, אלא אנחנו קולקטיב. אנחנו תודעה קולקטיבית. הספרות היותר הבאות שנמצאות נקראות חסד ללא גבול. זאת אומרת, רצון לתת אהבה ללא הגבלה. כנגדו בצד השני עומדת ספרה אחרת, שנקראת ספרת הגבורה, היא צמצום של הדבר הזה. זאת אומרת, כאשר אנחנו קוראים בבראשית על אלוהים, בראשית ברא אלוהים, אז היה אין סוף חסד, והאלוהים הוא הצמצום של הדבר הזה, שמתחיל ליצור גבולות לאור, והאור מתחיל לרקום את אשליית הצורה בעולם. עכשיו, הרבה פעמים אנחנו נראה שספרת הגבורה, הספרה הזאת, היא בגדול הייתי קורא לה הצד של היכן שנמצאת היהדות היום. יהדות משה וחז"ל זה צמצום של השפע האינסופי ומגיע למצב של האדם אשר מתעסק בעץ הדעת, טוב ורע. מה טוב, מה רע, דינים, האם זה מותר, האם זה אסור, הדבר הזה נקרא דת. אם האדם אשר כל היום מתעסק בסוגיה של השכל ואוכל מעץ הדעת, טוב ורע, קוראים פעמים אשר האדם הזה לא מעל את הלב שלו. מה שקורה כשהאדם לא מעל את הלב, אפשר לראות את זה בתרגולים דתיים חיצוניים. הרבה פעמים אתם תראו או אתה תראה אנשים שמגיעים להודיה או תפילה שהיא מתבצעת ללא רגש, ללא לב. והדבר הזה אין לו ערך רב. הדבר החשוב מאוד לאנושות הוא לפתוח את הלב. פתיחת הלב מביאה אותנו, שזה המרכז של מקדש האלוהים שזה בן האדם, מביאה אותנו לדבר שנקרא רחמים, וזה הקול הפנימי השקט שמדבר אלינו הרבה פעמים, ונותן לנו מהו נכון ומהו לא נכון. עכשיו, בשלב הזה, אנחנו יכולים למדוד מהו הדבר שאנחנו צריכים לנקוט, לדוגמה, האם אנחנו ננקט בחסד או בדין. אנו למדים שכאשר האלוהים ניסה לבנות את העולם רק בדין, העולם לא יוכל להתקיים. לכן הוספה הספירה או הכוח הזה שנקרא חסד. וגדול, או לפני, הגבורה יש חסד, אוקיי? אם מלנו את הלב, אחרי מילת הלב, מה שמתקיים הוא אנחנו נכנסים לדבר שנקרא לב בשר. עם הלב בשר הזה יש לנו יכולת להרגיש ספירת הנצח.
היא רגש. הרבה פעמים כאשר האדם מתקרב לאלוהים, אנחנו נראה שהרגש שלו מושפע, הלב שלו משתנה, ההתנהגות שלו משתנה, הרחמים שלו עולים. השלב הזה, הספירה הזאת יש לה כמה כוחות, וכאשר אדם פועל על פי רצון עליון, זה מתבטא על ידי התמדה, אומץ, נחישות להילחם על הדבר הנכון, כי הקול הפנימי הזה שבתוך הלב שלנו מדבר אלינו ואומר לנו את הדבר הנכון לעשות. כיצר לא ברור לאדם שמניע אותו לפעולה, אם זה לטובתו ועד לטובת הבריאה כולה, אם אנחנו מקיימים את הרצון העליון. עם האומץ הזה, ללא עצירה, סבלנות, ענווה, היה נכנס לעולם דרך ספירה שנקראת יסוד, היא הרבה פעמים יכולה להיכנס כגאווה. כדי שהדבר הזה לא יתקיים, אנחנו עוצרים, וכאן נותנים הודיה, בהבנה הזאת ש, שאנחנו בענווה מקבלים את ההבנה שהכל מעלינו. עכשיו, הספירה הבאה נקראת ספירת יסוד, היא ספירה המתקיימת מעל האגו, זאת אומרת כאשר האדם מכאן שיש לו אני, מה שנקרא בעולם ה-3D, נכנס לתוך תוכו ומתחיל לטפס מעלה, מתחיל להתפוגג האגו שלו, זה אחד הדברים, והוא עובר מהמימד שנקרא מימד החומר פה, שזה סוג של אור נוזלי אשר עבורנו אנחנו חווים אותו כחומר, אבל כאשר אתה מתבונן פנימה הדבר הזה מתפוגג, והאגו הזה מתחיל להתפורר, ואנחנו מגיעים למימד של אור ושפע רוחני. עכשיו, בינינו לבין העולם הרוחני יש סוג של וילון. הוילון הזה מתבטא על ידי הלב שלנו בתפארת, שזה הקול הפנימי, מה שמדבר אליך כמוסר, כערכים עליונים, והוא מתבטא בתורה שבעל פה, בעולם כאן, שנקרא מלכות או מלכות דוד, העולם הגשמי. והוא מקבל צורה של דיבור, זאת אומרת, הקול הפנימי שלנו בלב מתחיל לדבר, והעולם מתחיל להשתנות על ידי הדיבור שלנו. כפי שהאל עצמו אמר ויהי אור והיה אור, אנחנו ברבדים יותר נמוכים של זה אומרים דברים, ובאמונה, אם יש לנו את האמונה, הדברים האלה מתחילים להדהד, הם מתחילים לאסוף קהל, הם מתחילים לשנע את המציאות, והדבר או הדיבור שלנו מקבל צורה של דבר חומרי, משהו שקורה בתוך העולם. עכשיו, למה חשוב להבין את הדבר הזה? האדם שלנו, הבן האדם שאנחנו שוכנים בו, הוא נקרא בית המקדש, שבו שוכנת השכינה. כאשר אנחנו שומעים על דבר שנקרא תורה שבעל פה, זאת אומרת, אנחנו לוקחים את התורה, מפרשים אותה ומדברים אותה ומלבישים לצורה בעולם כאן החומרי. ודרך המקדש שלנו, שזה בן האדם, דרכנו נכנס הקול הפנימי ומדבר לתוך הבריאה. המשמעות של הדבר הזה, אם אנחנו מקיימים את הרצון העליון של הבורא ולא את הרצון המצומצם שלנו, משמעותו שזה לא אנחנו מדברים, אלא האב, השוכן, הוא עושה את המעשים. מה זה האב? פה. זה יתבטא הרבה פעמים בחוכמה, ביכולות פירוש גבוהות, ביכולות שנותנת לנו
מה שנקרא רוח הקודש. רוח הקודש היא ההוויה האלוהית המניעה בתוך הבריאה. עכשיו, בהבנה של האדם הזה, של המקדש, ברגע שאנחנו מתחילים להבין את המודל הזה, הצורת פעילות שלנו בתוך העולם משתנה. מאוד מאוד חשוב להבין מהו רצון האלוהי הטהור. בהבנה הזאת שאנחנו מתחילים להבין מהו הרצון האלוהי הטהור, התודעה שלנו מתחילה לקבל את הצורה של הרצון של הבורא. בשלב הזה, כאן דרך אגב עדיין אין עבר, אין עתיד, עדיין אנחנו בנצח, מעל הנצח אפילו, מה שנקרא, זו ספירה, והדבר הזה מתחיל לרדת, והוא מצטמצם כל הזמן. עכשיו, ההבנה של הדבר הזה היא הבנה שהבן האדם הוא מקדש חי של האור הנצחי, דרך אגב הוא יורד, מתחיל לרדת, מהנקודה הזאת מתחיל להתפשט האור, להתפשט האור וליצור את הבריאה, התפשטות, מה שהמדע המודרני קורא לו סינגולריטי, שבו היה הרצון האלוהי והתחילה ההתרחבות, שאנחנו קוראים לה מפץ גדול במרכאות, או שהתרחבות של השפע האלוהי שמתחיל להתקיים, מה שאנחנו קוראים לו בהוויה, כאן. עכשיו, ההבנה של זה ותרגול של ההבנות של הדברים האלה מבטלים את האגו הקטן שלנו ונותנים לנו להתקיים כמה שניתן מתוך אהבה, מתוך הרצון האלוהי העליון. במקום הזה האדם אין בו כלל נפרדות. כדי להבין את זה נדרש להבין שאנחנו מתקיימים מחמש סוגים של תודעות שנקראים נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. ההבדלים ביניהם שהנפש, שזה כוח חיוני בסיסי למקדש האלוהים, שזה בן האדם שלנו, והוא מתבטא על ידי צרכים בסיסיים כמו אוכל, מים, שינה, מין וצרכים החייתיים של בן האדם שלנו. השלב של הרוח זה ההתבוננות פנימה, ואנחנו מתחילים לקבל בשלב הזה יותר מוסר. השלב שבו אנחנו נקראים נשמה, נשימה אלוהית, זה כאשר אנחנו מתחילים להתעורר למודעות שאנחנו חלק אלוה ממעלה, ומתחילים לקבל את הייעוד העליון שלנו, זאת אומרת האגו כמעט ולא מתקיים, הוא התפוגג בלב, ואנחנו רואים את כל הבריאה כאחד. השלב הזה הוא שלב שאתה מתחיל לקבל איזשהו דחף פנימי לא ברור, לקיים משהו בתוך הבריאה. שתי השלבים העליונים יותר נקראים חיה, ששם מגיעים רוב בני האדם הרוחניים גבוהים, שזה חיבור למקור אורח חיים, יכולת להביא חוכמה מאוד גבוהה, פרשנויות, כוחות ריפוי וכולי וכולי. ויחידה, שזה הרמה הכי גבוהה, זה אחדות מוחלטת עם האל. זאת אומרת, אחדות מוחלטת עם האל זה מצב שהאדם מבין שהוא עצמו הוא צמצום של האור האינסופי בתוך הבריאה. זאת אומרת שאין אני עובד את השם, יש רק את הבורא, או מה שנקרא אין עוד מלבדו, אשר חווה את עצמו דרכי. זאת אומרת אנחנו מבינים את האלוקות הזאת, וזה אחדות מוחלטת עם הבורא, שהאני שלנו לא נפרד אלא רק השתקפות של האלוהות בעולם. משמעות הדבר שהאדם והאלוהות אחד אנו, זאת אומרת אנו זה בתודעה שלנו,
פה, ואין יותר הפרדה. זאת אומרת, הכל אנחנו מבינים שיורד מאת הבורא, הכל. זה לא דעת של טוב ורע שנמצאת כאן בצמצומים, אנחנו מבינים שהכל זה תוכנית עליונה, אנחנו נהיים סוג של נשמה כללית, או נשמת ישראל, או נשמת האנושות כולה, ואנחנו מתחילים לחשוב בתודעת בורא איך להטיב עם הבריאה ולראות כי זה טוב. התפקיד שלנו בתור בני האדם הוא לגלות את האחדות הזאת ולחבר את הבריאה כך שכל דבר בעולם מגיע לאחדות השם. זאת אומרת, אנחנו לא חיים מתוך דואליות יותר, אין את המודעות של ימין, שמאל וכולי וכולי, אין לנו יותר רצון פרטי, אלא רק רצון השם שמתגלה דרך בני האדם שלנו. יש לנו רק מחשבה על הכלל, אני לא לעצמי נבראתי, אלא לתקן את העולם או לשמש את הקונה שלי, את מי שברא אותי. כל מה שאנחנו חווים ורואים, זה הכל התגלות של הבורא בעולם. אין נפרדות בין הבריאה לבינינו. ההבדל היחיד הוא, יש מדברים, שזה הרמה שלנו, שהם בתוך בורות, והם לא מודעים לכך שאנחנו אור אחד, המצומצם דרך כלים שבורים להרבה מקדשים חיים של בני ובנות האדם. ומתוך התודעה הזאת, כאשר אנחנו מבינים, אין שום דבר מלבד האלוקות, העץ, האוויר, האדמה, הגוף שלנו, הנשמה שלנו, הכל זה השם שמתלבש בתוך חומר. כל אשר אתה מביט בו, כל דבר כאילו הוא אור האינסופי בתחפושת. זאת אומרת, בתוך היחידה הזאת, בתוך המודעות הזאת, אנחנו מחוברים ישר למה שנקרא אור אינסוף. לכאן. אור אינסוף, אנחנו מודעים לזה שלפני שהזרע והביצית האנשים שההורים שלנו שהתעברו ברחם, ולדבר הזה התחברנו אנחנו, שזה אור, זה השלוש, כאילו אמא, אבא והאור, אנחנו האור אשר מתעבר לתוך הכלי הזה 9 חודשים ברחם, ואז יוצא לעולם הזה של מה שנקרא החוויה. זה בגדול על רגל אחת, בהבנה מה זה, וכאשר אנחנו חיים פה, מה שזה גורם כאן, בעולם שאנחנו הולכים בו, האני שלנו אמור להיות רק הרגליים, כאילו. האני שלנו בעולם הגשמי, זה רק הכלי שדרכו אנחנו מתקיימים, ובתוך המציאות הזאת, זה מתקיים בתור השתקפות. מה זאת אומרת השתקפות? כל מעשה שלנו הוא התגלות של האור בעולם. מלכות השמיים היא שלב שבו האלוהות הזאת מתחילה לגלות. זאת אומרת, אנחנו מדברים את זה, אנשים, זה מתחיל להתיישב החוכמה הזאת על הדעת שלהם, הם מתחילים לראות את הכל ללא הנפרדות הזאת, וזה התוצר לוואי שכל התדרים הנמוכים האלה מתחילים להתפוגג, כי אנחנו רואים את עצמנו כאחד, החווה את עצמו דרך כלים רבים, והתודעות הללו מתחילות לאסוף את עצמם ולהאיר עוד תודעות בתוך הבריאה, והפעילות שלנו היא פשוט התגשמות של הנבואה בתוך הבריאה.